רגע, הייתם יוצאים? עם אגם? כן. אני רודף אחרי המקפולה, היא לא רוצה עוד דבר. כן, אנחנו באמצע המדבר, ליד ים המלח, תנאי שטח, כן, אנחנו שמים קליפ חדש. זה הולך להיות מאוד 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 שונה ממה שהכירו עד היום, ממה שראו עד היום. אנחנו רואים את ככה עם חליפת אור כזאת. אבל אני כמו וונדר וומן, גל גדות, אבל... גל גדות מאחוריי. גל גדות מאחוריי. האמת שאני חייבת לציין שהלוק שלך כזה מאוד נועה קירלי, כאילו עם כל האור. כן, את חושבת? לא יודע, דווקא זה לא היה הרפרנס. אני ולינור בעצם משחקות בעצם שני דמויות ראשיות של סרט מתוך מדע בדיוני. בר ברימר הוא לגמרי מדע בדיוני, את לא חושבת? בר ברימר? בר ברימר זה החיים. בר אין דברים כאלה, חיים שלנו. איך זה להיות הגבר הסקסי ביותר במדינת ישראל בשנת 2020? אני זה מביך אותי קצת כל הסיפור הזה שואלים אותי. את רואה, אני נמצא אותי ואני נשאר מסמיק. אתה באמת בן אדם יותר של מערכות יחסים רציניות או יותר כזה מגשש עדיין? לא יודע, אני לא מגדיר את עצמי לא כזה ולא כזה. אני לא בן אדם של כותרות אף פעם, אבל אני, את יודעת, מתאים את עצמי לסיטואציה. אם יש לי מערכת יחסים, אז היא טובה, אז טוב. ואם לא, אז גם טוב. אני סבבה עם מה שקורה, בסוף הוא מחליט מה יהיה לי, והוא יודע מה הכי טוב בשבילי, אז אני נותן לו להוביל אותי. בואי נספר לך מה קרה היום בבוקר. לינור... יש לנו פה חדר כזה שאנחנו מתארגנים, היא נכנסת לחדר והיא רואה אותי מניח תפילין. היא השתגעה. מה זה? אני לא מאמינה, יו, תראה, מביאה את אורון, מתחילה לקרוא לכולם, היא השתגעה מזה לגמרי, היא לא... כי כאילו רואים אותי בהתחלה, אף אחד לא חושב שאני בן אדם מאמין, רואים אותי ישר כאיזה ילד גוי כזה. אבל אני בדיוק ההפך האמת. מה אתה מחפש בזוגיות? כי בכל זאת אתה עדיין רווק. אתה יודע, תמיד שואלים אותי את השאלה הזאת ואין לי תשובה לתת, אני לא יודע. לא יודע, פעם אני יכול להידלק על זאת, ופעם על מישהי שנראית אחרת לגמרי, ופעם, כאילו אין לי איזה... אתה רואה אפשרויות מבלבלות, זה בדיוק מה שאמרתי. אבל זה לא העניין הזה מבלבל, אני תמיד הייתי כזה. אין לי איזשהו טייפקאסט שאת זה אני אוהב. כאילו, אין לי, פשוט... יכול להיות פעם בכזאת, אין לי. הבנתי, אז לכבוד זה במיוחד, הכנו חידון ככה שיכול לעזור לך. יאללה, תעזרו לי, אני אשמח שתעזרו לי. שיער בעיר, אוקיי. אני אוהב שטני, כזה. באמצע. באמצע, כן. מהמם. עיניים בהירות או לא? אני אוהב עיניים בהירות, אבל אני יכול גם לדלק על מישהי שאין לה עיניים בהירות. יותר ביצ'ית או ככה יותר רכה? זו שאלה כזאת. נראה לי ביצ'י. כן, אתה... יש לנו נטייה לסבול, לעם הגברי. אוהבים לסבול. אז זו הדרך להגיע לליבו של בר ברימר. כן, תהי ביצ'ית, שטנית, עם עיניים בהירות, זהו. זמרת מזרחית או פופ? נראה לי מזרחית יותר כיף. כן, זה, אתה יודע, גם היא זמרת מזרחית. כן, אני חיכיתי גם שזה יוביל לשם. אתה יודע, קרוקי בבית, זמרת מזרחית, זה כיף. אז רגע, הייתם יוצאים? עם אגם? כן. אני רודף אחרי המקפולה, היא לא רוצה אותי פשוט. ספרי לנו באמת על מה השיר. בעצם גם בקליפ אנחנו מנסים לעשות פה את הסיפור הזה שאני בעצם הכוכבת הראשית של הסרט בבר שהוא בעצם משחק את הבן זוג שלי בקליפ, אז הוא בא ומסתכל עליי מהצד ואני קצת כזה לא מתייחס אליו כי אני בצילומים, והוא כזה קצת קשה לו עם זה שלוקחים את תשומת לב שלי ממנו. וזהו, אז כן, זה קצת חדש לראות שגבר מעורער בזוגיות שלו עם הבת זוג שלו, אבל זה כיף כי אנחנו פה, אני ולינור, גרל פאוור. כזה. מדהים, אני חייבת לציין שזה מאוד פמיניסטי, וזה ככה בשורה באמת אחרת של זווית שהיא שונה. נשמע שזה סיפור קצת מוכר, לא? כאילו, את מפורסמת, יצאת עם בחורים, אני מניחה שהיה להם קשה להתמודד עם זה. ספרי לי איפה זה פוגש אותך. לא יודעת, כאילו, הזוגיות, המערכות יחסים שהיו לי, את יודעת, פחות כזה, הייתי מביאה אותם לצילומי בשביל כאילו כזה, אבל... לא יודעת, זה פחות פגש אותי, אני לא חושבת שכאילו תמיד במערכות יחסים שהיו לי, אז שנינו היינו מאוד בטוחים במקום שלנו, וכל אחד ידע מה הוא רוצה וידע מה קורה וזה. קשה למצוא בן זוג כשמפורסמים? קשה, אני לא יודעת אם קשה, אבל זה פשוט, לפעמים אתה לא יודע אם מישהו רוצה להתקרב אליך או להכיר אותך כי אתה מפורסם, או כי הוא רוצה להיות מפורסם, או כי הוא סתם באמת רוצה להכיר את אגם הרגילה, לא המפורסמת. זה כן קשה, אבל זה, כן, מוצאים. ברי, ממש ממחים אותי פה עם השאלות. לא הכנת אותה? בר, בוא תעזור לי, תציל אותי, אני לא יודעת מה להגיד להם. את רווקה, אתה רווק, מה קורה?
חיכיתי לשלב הזה ביום, הוא הגיע. בואי נעבור אותו, נעבור אותו. אתה תדבר. נראה שזה מאוד מביך אתכם, אני כאילו רוצה ללכת. ברור שזה מביך אותנו, כי יש פה אווירת שידוך. בדרך כלל... בר, אני הייתה ממש אדום. אני חייבת לציין. טוב, אז בגלל שככה שניכם רווקים, ואנחנו רוצים את מקומנו בגן עדן, החלטנו לנסות בכל זאת ככה להבין האם אתם מתאימים או לא. מעניין. מאוד מעניין. יופי, מעניין גם אותך? מעניין אותי מאוד. מהמם. טוב, אז מתוק או מלוח? נתחיל איתך גם. מלוח. בר? למה? אתה מתוק? בטח. קודם כל אני מתוק, כן. אבל ברור שאני מתוק. לא, לא. למה מלוח? את זה נבחן אחרי זה. אני לא אוהבת מתוק. מה? לא אוכלת גלידה, וזה לא... לא אוהבת את זה. זה הכיף בחיים האלה. לא, אני אוהבת יותר מלוח, חמוץ. דייט המוני או משהו אינטימי? חד משמעית אינטימי. בר? ברור. כן, אוקיי, מעולה. אנחנו, התקווה חוזרת בנו. מי משלם בדייט ראשון, הגבר או האישה? דרך כלל, אז כאילו... הגבר משלם, את יודעת, אבל... אני אעזור לה, הגבר. גבר. גברים צריכים לשלם. חורף או קיץ? מה עדיף? קיץ קל. אתם שקר, בטח שקיץ. לא, אני אוהב חורף. נשיקה בדייט ראשון או לחכות קצת? לחכות. אין חוקים. אני אוהב בסיטואציה. טוב, בסדר. טוב, תודה רבה לכם. נראה לי שכאילו יהיה לנו מעניין, ואנחנו רוצים הזמנה לחתונה. חתונה כבר, רגע, עוד היה לנו דייט ליד ים המלח. זה עכשיו ממש קורה, ברגעים האלה ממש. אבל זה רעיון תוך כדי הדייט. אנחנו נלך ואז... בכלל ישבנו ככה. אתם הפרעתם לנו באמצע הדייט. די, בר, די. איפה היה עין, מלצר?